שם הריקוד לו, הריקוד שלי, רוני סימנטוב, שר אותו יהודה אליאס. אנחנו מתחילים באחיזה קסקסית, הבן ברגל שמאל, הבת ברגל ימין, אנחנו מתקדמים על קו המעגל. רדיפה 2-3, לסובב 2-3 את הבת שמאלה. אנחנו עושים צעדה תימנית ציר, מתקדמים 2-3 למרכז המעגל. אני מראה את כל הקטע מההתחלה, החל ו... 1-2-3, סובב את הבת, תימני 2, ציר, להתקדם 2-3. הבן ברגל שמאל, בקטע השני, הבת ברגל ימין, אל חוץ המעגל. תימני 2, לסובב ולצאת 2-3. לסובב את הבת, משקל 2-3, 4 שהייה. אני מראה שוב את הכיוונים, אנחנו מתחילים בצעד תימני. תימני 2, ציר, לצאת 2-3, סובב את הבת, משקל 2-3, והחלק מההתחלה, לסובב את הבת, משקל 2, הופ, להיכנס, 1-2, סובב, לצאת 2-3, 1-2, עצור. פעם השנייה אנחנו עוברים ישר לפזמון, לחלק השלישי. גם מחליפים ידיים, ביד שמאל של הבן ליד ימין. ואנחנו מתחילים. 1-2, הופ. 1-2, לסובב. ביחד, בנג'ו. סיבוב, הבן פנימה, הבת החוצה, וחוזרים 2-3. אני מראה את כל הקטע. שוב, 1-2, עלייה. 1-2, ציר. להתקדם. סיבוב, 2-3. פנים אל פנים. ממשיך את סיום הקטע. תימני 2 ציר, קדימה 2-3, החלף רגליים. לסובב שמאלה את הבת, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. אני חוזר על הקטע השני. אנחנו עומדים, השלישי. אנחנו עומדים פנים אל פנים. שימו לב, תימני 2 ציר, קדימה 2-3, החלפת רגליים וסיבוב של הבת שמאלה, וכל הריקוד מההתחלה עם המנגינה. ושוב עולים באפלה, שברי אותו חלון נפלא, רקות הגוף הנה ברוח. איני יכול שלא לזכור איך דרך צעיפי האור ופך היה לי געגוע. לו הייתי שב לי מעונך, הייתי שב למענך כאן ולא נרתע, שבתנו הקשת למיטה. אל תוך הלילה הרגוע שפתייך עוד נושקות על פי, ועל עיניי ועל עורפי רק מבטך אינו ידוע. לו הייתי שב לי מעונך, הייתי שב למען ולא נרתע, שבתנו הקשת למיטה. אני זוכר כמו אתמול